שלום, אני הנוג, זה הסרטון הראשון שלי אתר היצירות של הנוג, תיכנסו תראו. היום נלמד להכין יצור ממש קטן חמוד מפלסטלינה. החומרים שנזדקק להם בעצם הם גוש פלסטלינה, 2 עיניים זזות גדולות ו3 קשים. הקשים, רק הערה, קשים אמורים להיות קשים קטנים שחתכתי אותם, 3 קשים כאלה. אוקיי, בואו נתחיל בעצם בבנייה. בואו נלוש את הפלסטלינה ונעשה ממנה עיגול, אוקיי? נדביק לה את 2 העיניים. זה בהתחלה ייקח לכם קצת זמן, אבל בסוף את העין השנייה תשים קצת יותר בצד. ככה. עכשיו ניקח את הקש הכתום, ונלחץ אותו במקום של האף. כך. ואז נוסיף את 2 הקשים האחרים ברגליים, אבל נלחץ אותם ממש בשביל שיהיו רגליים ממש קטנות. זהו, יצרנו את מר חמודי, יצור הקטן והמצוק. תיכנסו לאתר שלי, תראו. ביי!